באתם, אז טוב, ברוכים הבאים. זה מבוא ראשון. מבוא שני, שאני היום קיבלתי קצת פיק ברכיים כשנזכרתי שאנחנו בערב תענית אסתר, והולכים לדבר על יחזקאל. היה לי אפילו איזה יצר הרע לחמוד לצום, ופשוט להתחיל לדבר על מגילת אסתר. כאילו מה, מישהו פה היה מוריד אותי באמצע, לא הייתה לכם ברירה. אבל הרגשתי שהמארגנים נכנסו עליי, וזה חלק מסדרה, אז אני מבטל דעתי מפני דעתם, אבל אני מקווה שהדברים איכשהו יתקשרו בראשנו, אולי בגימטריה, משהו בדומה, למגילת אסתר. המבוא האחרון הקצר הוא שאני רוצה לומר בכנות שבדרך כלל נטיית ליבי יותר לקחת יחידה ספציפית, קונקרטית, ולנתח אותה. כלומר, לקחת מספר פסוקים, פרק, סיפור, נבואה, ולנתח אותם בקריאה צמודה. ואף על פי כן, זה לא מה שאנחנו הולכים לעשות פה הערב, אלא לדבר על משהו רחב הרבה יותר שקשור ביחזקאל, ובעצם קשור בתופעת הנבואה בכלל, או ביחס הנביאים אל הגאולה. כי בסוף, אם עושים סדרה על יחזקאל, אי אפשר שלא לדבר על התפיסה הייחודית והנועזת, אפילו קיצונית, אפשר לומר, של יחזקאל את מושג הגאולה, ואיך הגאולה עתידה להגיע, ומה ההשלכות של התפיסה שלו, את הגאולה שעתידה להגיע. ולמה אי אפשר שלא לדבר על זה? לא רק בגלל שזה כל כך חשוב להבנת הנביא, אלא כי בסוף אנחנו קוראים את הנבואות מתוך הפרספקטיבה שלנו, ובדורנו, כפי ש... אני לא צריך לומר על זה מילה, אני חושב שהדברים יובנו מעליהם, בדורנו אנחנו חווים באופן מיוחד גאולה לפי תפיסתו של יחזקאל. ולא לפי מודלים אחרים של גאולה, שגם הם קיימים בתוך התנ״ך. ולכן זה ממש, זה פשוט הכרחי, טוב? זה ממש דיבור שאי אפשר להימלט ממנו כשלומדים יחזקאל. טוב, אחרי כל הנבואות האלו, בואו נתחיל כדרכם של דרשנים, נתחיל בשאלה. זו שאלה שהיא תראה אולי יחסית מאוד ספציפית, אבל אני חושב שדרכה אפשר להיכנס למשהו מהותי שקשור בספר יחזקאל. ואני מתכוון למלחמת גוג ממגוג, שיחזקאל מתאר באריכות רבה לאורך שני פרקים. כלומר, כשמגיעים פתאום נפרקים אל המתחת ולמתת, שזה ממש שלהי חטיבת הגאולה בספר יחזקאל, אחר כך פרק מימד ומחק, זה כבר תיאור המקדש וחלוקת הנחלות, זה כבר פרספקטיבה קצת שונה. יחזקאל פתאום שם, אחרי שכבר תיאר, שם ישראל שב לארצו, ואחרי שכבר תיאר ש... יושבים על אדמתם, ואתם הרי ישראל, אנחנו תיתנו, ואין לך קץ מגולה מזה. והגאולה כבר מתרחשת. אחרי כל זה פתאום יחזקאל מתאר, כאמור לאורך שני פרקים ארוכים, כיצד הקדוש ברוך הוא עתיד לאסוף מעצמות של ימי קדם, שיבואו להילחם על ישראל, ועתידים ליפול פה בקרב, ליפול על אדמת ישראל. זאת תהיה מלחמה גדולה והמונית, וישראל יצטרכו לטהר את הארץ במשך שנים. והקורא התמים שואל את עצמו, מי צריך את זה? זהו, הגאולה כבר קרתה. ישראל כבר חזרו לארצם, השם כבר קיבץ אותם מכל הארצות, לפי נבואת יחזקאל. ואף על פי כן, אחרי שכבר יושבים לבטח ובנו פה בנו יישוב יהודי בארץ ישראל, כך לפי חזונו של יחזקאל, פתאום יש איזה עניין שתבוא איזו מעצמת על עם עמים שונים. ויבואו ללחם נגד ישראל ויפלו פה. ודרך השאלה הזו אני רוצה להיכנס לשיעורנו, אבל כאמור זה רק כפתח הצצה, אני רוצה לומר משהו קצת יותר עקרוני שקשור בנבואת יחזקאל. כשבוחנים את תפיסת הגאולה בתורה, בחומשים, למה עתידים ישראל להיגאל לפי מה שכתוב בתורה? יש שלושה מודלים, טוב, שלוש סיבות מנויות בתורה, כיצד תיתכן גאולתם של ישראל. הסיבה הראשונה היא זו שמנויה בספר ויקרא. בסוף חטיבת הברכות והקללות נאמר כך, טוב, בסוף הקללות. אני קורא, מי שיש לו תנ"ך מוזמן לפתוח בויקרא כ"ו. המשפט הזה הולך לחזור פה הרבה. מי שיש לו פלאפון יכול לפתוח פלאפון, ואז גם תוך כדי לענות לווטסאפ. אבל בויקרא כ"ו, כאמור בסוף חטיבת הקללות נאמר כך: וזכרתי את בריתי יעקב, ואף את בריתי יצחק, ואף את בריתי אברהם אזכור, והארץ אזכור, והארץ תעזב מהם וכו' וכו', ואף גם זאת בהיותם בארץ אויביהם,
לא מאסתים ולא גאלתים לחלותם להפר בריתי איתם, כי אני אדוני אלוהיהם. וזכרתי להם ברית ראשונים, אשר הוצאתי אותם מארץ מצרים לעיני הגויים, להיות להם אלוהים, אני אדוני. לפי הפסוקים האלו, גאולה תבוא, עתידה לבוא לעם ישראל בגלל זכות אבות. בגלל הברית שזוכר השם עם אבות האומה. עכשיו אפשר להתלבט פה, אם מישהו רוצה, דווקא עם אצבע למדנית כזו, בהתחלה כתוב מפורשות שזה ברית האבות, אחר כך ניסו קצת יותר רחב, זכרתי להם ברית ראשונים, אשר הוצאתי אותם ארץ מצרים. אולי יש זו תפיסה שגם ביציאת מצרים נחרטה מעין ברית, אולי אפילו הכוונה לברית סיני, אני קצת מהסס בדבר הזה, אבל בכל מקרה, למה עתידה להיות גאולה אחרי שישראל יגלו מארצם, ואחרי שיסבלו בגלות ארוכה, למה הם עתידים לשוב לארץ? ברית אבות. עכשיו, מבחינתנו הדבר החשוב בניסוח הזה, במודל הזה, זה שאם מתווים כך את הגאולה, הדבר לא קשור למעשיהם של ישראל, נכון? בכל מקרה, ברית אבות קיימת. ואף על פי כן, כדי לממש את ברית האבות, בכמה וכמה מקומות הדבר הזה נרמז, ישראל צריכים להיות זכאים לכך. זה כמו אם תרצו על דרך המשל, כמו שהשם הציל את לוט מתוך הפיכת סדום, בגלל שהוא זוכר, ויזכור אלוהים את אברהם, וישלח את לוט מתוך ההפיכה, אבל יש שם אדם בחמלת השם עליו. לוט מכניס אורחים, משתדל למענם. לוט מוכיח שהוא זכאי בברית אבות. וגם כאן, למרות שמדובר בברית אבות, שהיא משהו חיצוני למצבם של ישראל הנגלים, אבל בכלל הניסוח הוא יש קצת, בכל זאת נאמר, פסוק לפני מה שהתחלתי לקרוא קודם, והתוודו את אבונם ואת אבון אבותם במעלם אשר מעלו בי. כלומר, ישראל גם מתוודים, גם הם מתחרטים על חטאיהם, ואז הם זכאים לברית אבות. זו בכל מקרה הגאולה הראשונה המשולבת לנו בסוף ספר ויקרא. בסוגריים אומר, זה כנראה החטיבה של ברית סיני, למי שמכיר קצת את הפלונטר הזה. כלומר, הברכות והקלות של סוף ויקרא, אלו הברכות של ברית סיני, שחסרות בספר שמות. שוב, מי שלא מכיר את הסוגיה, לא משנה, מי שמכיר, אז אולי תרבי. בכל מקרה, כאן יש מודל ראשון, ברית אבות. המודל השני המשולב בתורה הוא בספר דברים בפרשת ניצבים. על זה אנחנו שומעים דרשות רבות לרבנים חשובים בשבת שובה. בדברים בפרק למד נאמר כך, זה סוף הברכות והכללות של כי תבוא, טוב של ברית אבות מואב. גם שם בתיאור הכללות, בתיאור הגלות, הגלות, גם זה מסתיים. האמת היא פה צריכים להיות קצת יותר עדינים. הכללות עצמן של ברית אבות מואב מסתיימות בכי רע. לא נראה שיש תקווה, אז זה מסתיים ושבחה אדוני מצרים באוניות בדרך אשר אמרתי לך לא תוסיף עוד לראותיו, והתמכרתם שם לאויביך לעבדים ולשפחות ואין קונה. כך זה מסתיים. אלה דברי הברית, ומי שזוכר את החוויה בפרשת כי תבוא היא חוויה מאוד קשה, כי באמת זה מסתיים אין תקומה. משום מה, התורה דוחה את הגאולה העתידה לבוא מעבר לתחומי הברית. זו שאלה בפני עצמה, למה זה כתוב כך? אבל בפרשת ניצבים פתאום כתוב, בעצם יש תקווה. והיה, אני קורא בדברים למד, למי שיש לנו זמן לפתוח, והיה כי יבוא עליך כל הדברים האלה, הברכה והכללה שנתתי לפניך, והשבותה אל לבביך בכל הגויים אשר הדיחך, אדוני אלוהיך שם בה. ושבתה עד אדוני אלוהיך ושמעתה וקולו, ככל אשר אני מצווך היום, אתה ובניך בכל לבבך ובכל נפשך, ושב אדוני אלוהיך את שבותך וריחמך, ושב וקיבצך מכל העמים, וכו' וכו', אני קופץ לפסוק ח', ואתה תשוב ושמעת בקול אדוני, ועשית את כל מצוותיו אשר אנוכי מצווך היום. כלומר, יש גאולה גם בברית אבות מואב, גם בספר דברים, וזו גאולה תלויה בתשובה. אם אתה תשוב ותשמע בקול מצוות השם אלוהיך, אז תזכה, אז אתה, עם ישראל, אז תזכו לגאולה. עכשיו זה כמובן תפיסה שונה לגמרי מתפיסת ברית אבות שראינו בספר ויקרא, כי כאן הכל תלוי במעשיהם של ישראל. עכשיו אני מזכיר שזה גם לא נתון בתוך תחום הברית עצמה. כלומר זה כל כך לא מובן מאליו שאי אפשר בתוך חוזה הברית לכתוב ובסוף תהיה גאולה. אולי כן, אולי לא. באמת הכל תלוי בתשובתם של ישראל, יעשו תשובה, יגאלו. לא יעשו תשובה חלילה, לא, לא, לא יודע. זה הפסוקים של ניצבים. שתי בריתות, טוב, ברית סיני שנחתמת לה ובחוקותיי,
ברית ערבות מואב שנחתמת כאן בניצבים, שני דגמי גאולה שונים, אבל לפתע פורץ דגם גאולה חדש בשירת האזינו. שירת האזינו היא בכל אופייה אומרת משהו אחר. פתאום יש תיאור של היסטוריה דטרמיניסטית. מה הולך להיות? השירה מתחילה למה שכבר היה, וזה מין קצב שירי. טוב, זה שיר. אבל הפעימות, הקצב של השיר, מכניסות את הקורא לתחושה שהדבר מוכרח להיות. כך, טוב, תקבולת קבועה כזו, כך יקרה, כך יקרה, כך יקרה. ואכן גם הגאולה המשולבת בפרשת האזינו פתאום מציעה תפיסה אחרת לגמרי למה יש גאולה בעולם. טוב, אז אני עדיין בתוך ספר דברים, בפרק למד ב', אני קורא לפסוק כ"ו. אמרתי אף איהם, השביתה מאנוש זכרם. אף איהם, בואו נהיה מהראשונים שקוראים את זה מלשון פאה. כלומר, אמרתי כבר שאני אזרוק אותם מקצה העולם. השביתה מאנוש זכרם. אפילו זה כבר עלה על דעתי. טוב, מרוב חטאיהם של ישראל. אבל למה לא? לולא כעס אויב אגור, אגור זה לפחד, טוב? השם אומר על עצמו, אם לא הייתי מפחד ממה שיגידו האויבים, כך הייתי עושה לעמי המורד בי. לולא כעס אויב אגור, פן ינקרו צרמו, פן יאמרו ידינו רמה, ולא אדוני פעל כל זאת. כלומר, יש איזה חשש שמלווה את האלוקות, שגויים יחשבו שהם ניצחו את ישראל והכל בכוחם. והדבר הזה יוצר חילול השם. ובגלל חילול השם הזה, הקדוש ברוך הוא בא לגאול את ישראל. עכשיו, פה אנחנו חוזרים במידת מה למה שראינו בויקרא. טוב, זה כבר לא גאולה שתלויה במעשיהם של ישראל, אבל זה הרבה יותר חריף, זה הרבה יותר קיצוני. לא, מצבם של ישראל לא ישפיע בכלל על התהליך ההיסטורי, מצבם הרוחני של ישראל. להשפיע בכלל על התהליך ההיסטורי. מה שישפיע על התהליך ההיסטורי זה תחושתו של ריבונו של עולם ששמו מתחלל בגויים. כי ברגע שעם ישראל שנושא שם השם בעולם מושפל בגויים, אז הדבר הזה יוצר חילול השם. ולכן הקדוש ברוך הוא עתיד לגאול את ישראל. שלושה מודלים של גאולה, ועכשיו הגענו ליחזקאל. עם איזה מודל של גאולה יחזקאל מזדהה? אני חושב שאני לא אגזים אם אני אומר שאין עוד נביא שבאופן כל כך חד משמעי אימץ מודל אחד של גאולה. באופן קיצוני. וזה המודל השלישי של פרשת האזינו, כלומר חילול השם. אצל נביאים נוספים אפשר למצוא לפעמים מתחים כאלו בין עד כמה התשובה היא זו שמעוררת את הגאולה ועד כמה יש איזה ברית אבות. אצל יחזקאל באופן באמת ניכר לעין כבר בקריאה הראשונה, ברור לגמרי שיחזקאל רואה את בעיית חילול השם כבעיה שורשית שהיא זו שמחוללת את הגאולה. עכשיו בואו נתחיל מהמקום המפורש ביותר, אני בעיקר רוצה להראות את ההשלכות של הדבר הזה. כלומר זה שזה מה שיחזקאל חושב זה ברור, טוב כפי שמיד נראה. אבל יש לדבר הזה הרבה יותר השלכות כמו שנדבר במבט ראשון. אז בואו נסתכל למי שיש לו תנ"ך. אני, זה טעות שלי, שלא אמרתי להביא תנ"ך. תביאו תנ"ך. לא יודע למה זה היה לי מובן מאליו. פרק למד ו'. טוב, מי שיש לו, פרק למד ו'. אבל האמת היא, זה לא, אני אקח בחשבון שאין לכם תנ"ך ונקרא פסוקים לדוגמה. טוב, פסוקים מצומצמים. בפרק למד ו', אני מתחיל בפסוק ט"ז. ויהי דבר אדוני אליי לאמור, בן אדם, בית ישראל יושבים על אדמתם, ויטמאו אותך בדרכם ובעלילותם, כי טומאת הנידה הייתה דרכם לפניי. וישפוך חמתי עליהם, על אדם אשר שפכו על הארץ, ובגילוליהם טמאוה. טוב, המידה כנגד מידה מורגש פה, נכון? לאוהבי משחק המילים. וישפוך חמתי עליהם, על אדם אשר שפכו. שפיכה כנגד שפיכה. אני מנסה לאתר על פניכם האם אתם אוהבי משחקי המילים או פחות, כי יש עוד כמה כאלה לאורך הדרך, אני לא יודע אם להעיד על זה. טוב, הרוב פה לא תקשרו איתי עכשיו, אני אנסה לדברים על זה. בזום העירים. בזום העירים שאהבו את זה. טוב, לטובת הזומים. שם המסכות.
בדיוק, נכון, נכון. פה אנחנו עם השיחות הזה של הרע. ואפיץ אותם בגויים ויזהו בארצות כדרכם וחלילותם שפטטים. עכשיו בפסוק כף. ויבוא אל הגויים אשר באו שם, ויחללו את שם קודשי, ואמור להם, עם אדוני אלה, ומארצו יצאו, ואמור להם, כלומר עליהם, על עם ישראל אומרים, זה עם השם, ותראו את מצבם. אומרים את זה אפילו בחיכוך ידיים, בהנאה. ואחמול על שם קודשי אשר חיללו בית ישראל, בגויים אשר באו שם. אבל הבעיה הזו, אתם מכירים את דוקטרינת העת הנוצרית? יש בהשקפה הנוצרית, יש גישה מאוד עמוקה כזו, שיש עניין להשאיר את ישראל בשפלותם. כי כל עוד ישראל בשפלותם, אז הדבר הזה מוכיח היסטורית, אמפירית, שחלילה ריבונו של עולם עזב אותם, ובחר לו דת אחרת, אומה אחרת. כלומר, המצבם השפל של ישראל הוא באמת איזה סוג של חילול השם, מתמשך. והקדוש ברוך הוא מאתר את הדבר הזה, ואומר, אבל אחמול על שם קודשי, ולכן מה? לכן אמור לבית ישראל, עכשיו תקשיבו חזק, תקשיבו היטב, זה באמת כמעט קשה להאמין. כה אמר אדוני אלוהים, לא למענכם אני עושה בית ישראל, כי אם לשם קודשי אשר חיללתם בגויים אשר באתם שם. עכשיו, שוב, חילול השם פה זה לא כי ישראל ממשיכים דווקא לעבוד עבודה זרה בגויים אשר באו שם, אלא עצם העובדה שמצבם של ישראל גרוע, הדבר הזה יוצר חילול השם. ואומר הקדוש ברוך הוא פה דרך נביאו, שהוא בא לגאול את ישראל לא בגללכם ולא למענכם, אלא למעני. וקידשתי את שמי הגדול המחולל בגויים אשר חיללתם בתוכם, וידעו הגויים כי אני אדוני נאום אדוני אלוהים ויקדשי בכם לעיניהם. כמעט אפשר לומר, אני קצת מגזים עכשיו, אבל כמעט אפשר לומר שהגאולה בכלל לא באה למען עם ישראל. מי שצריך ללמוד משהו מתהליך הגאולה זה הגויים, ששמו של השם מתחלל בעיניהם. טוב, זה ממש הניסוח פה, נכון? ויקדשי בכם לעיניהם. אין מהסיפור. הדבר הזה ממשיך פה לאורך הפרק. טוב, אנחנו נחזור לפסוקים האלה עוד מעט. אני רק רוצה לקפוץ לסוף היחידה הזו, פרק למדבר, פסוק למד א', כדי שתזדעזעו קצת יותר. טוב, תקשיבו לפסוקים הבאים. וזכרתם את דרכיכם הרעים ומעלליכם אשר לא טובים. אני רוצה להזכיר לנו, אנחנו בנבואת גאולה. אנחנו בנבואת נחמה. זה לא נבואת פורענות שכדרכם של נביאים פעסים על שומעי לקחה. פה אנחנו בנבואת נחמה. ואף על פי כן אומר הנביא, וזכרתם את דרכיכם הרעים, ומעלליכם אשר לא טובים, ונקוטתם בפניכם על עוונותיכם ועל תועבותיכם, לא למענכם אני עושה נאום אדוני אלוהים, יוודע לכם בושו ויקלמו מדרכיכם בית ישראל. תוך כדי נבואת גאולה, אומר נביא, בושו ויקלמו לכם מדרכיכם בית ישראל, כי באמת בית ישראל לא עשו תשובה. בית ישראל מצויים עדיין במצבם הרוחני השפל. ואף על פי כן, הגאולה לא תבוא, כי לא הם הסיפור. הם רק המושא שדרכו מתרחש סיפור אחר, וזה קידוש השם שעתיד לפצות על חילול השם. הדבר הזה, כאמור, ממשיך, אם היינו כולנו עם כתוב מול עינינו, היינו קוראים עוד כמה פסוקים, אז מי שרוצה מוזמן לקרוא שם. אבל זו תפיסתו הברורה של יחזקאל. כלומר, הגאולה נשאלת על חילול השם. פרשת האזינו היא הפרשה שאותה יחזקאל רואה מול עיניו. עוד מעט נראה שיש עוד פרשיות שרואה מול עיניו, אבל גם איתם הוא משחק קצת, כדי שהכל יתאים להצגה הזו. חילול השם של עם ישראל שבגלות, זה מה שמוביל לגאולה. טוב, בדבר הזה יש הרבה השלכות. בואו נראה את ההשלכה הראשונה, שהיא לא קשורה לעתיד, אלא קשורה לעבר. כולנו מכירים את זה, נכון שכשמישהו בא עם אג'נדה מסוימת, אז כל ההיסטוריה כולה מותאמת פתאום לאג'נדה הזו. אתם מכירים את זה שרק החברים שלי כן? כלומר, יש איזו פרספקטיבה, נקודת מבט, ולאור הפרספקטיבה הזו כבר מתארים גם את ההיסטוריה, גם את העתיד וגם את ההווה. וחזקאל מהבחינה הזו מאיר נקודות מבט גם בעבר הרחוק, מתוך התאמה לפרספקטיבה הזו. אני מתכוון בעיקר לגאולת מצרים. יש תיאור גאולת מצרים, תיאור יציאת מצרים, חדש שאנחנו לא מכירים מהתורה, בספר יחזקאל. אפשר למצוא לו אולי רמזים בתורה, אבל יחזקאל הוא זה שפתאום מפתח את זה באופן הרבה יותר רחב, ובואו נראה איך הוא מפתח את סיפור יציאת מצרים. מי שיש לו תנ"ך מוזמן לפתוח בפרק כ', מי שלא אני אקרא לאט.
אני, זה פרק ארוך, בכל מקרה היינו קוראים את כולו, ועכשיו קל וחומר, אבל אני קורא ממש כמה קטעים מתוכו. פרק כף, בואו נתחיל מפסוק ה'. ואמרת עליהם, טוב, השם אומר ליחזקאל, תגיד לבני ישראל שבאים לדרוש את השם, תגיד להם כך. ואמרת עליהם, כה אמר אדוני אלוהים, ביום בוחרי בישראל, ואשא ידי לזרע בית יעקב, ויבדע להם בארץ מצרים. ואשא ידי להם, לאמור, אני אדוני אלוהיכם. ביום ההוא נשאתי ידי להם, לשאת יד זה להישבע. טוב, נשבעתי להם. להוציאה מארץ מצרים, אל ארץ אשר תרתי להם, זבת חלב ודבש, צבי היא לכל הארצות. ואומר עליהם, איש שיקוצי עיניו השליחו, ובגילולי מצרים אל תתאמרו, אני אדוני אלוהיכם. ויאמרו בי, ולאהבו לשמוע אליי, איש את שיקוצי עיניהם לא השליחו, ואת גילולי מצרים לא עזבו. אתם מכירים את עמדת חז"ל שישראל היו מצויים במתת שערי טומאה, בזמן יציאת מצרים, כמו שישראל שקועים בעבודה זרה, בטומאתם, זה הכל מתבסס על הפרק הזה, על הנבואה הזו. והתורה לא נראה שישראל עובדים עבודה זרה כשהם במצרים, זה לא נראה עד כך. יחזקאל אומר, ישראל עבדו עבודה זרה, כשבאת לגאול אותם. ואומר לשפוך חמתי עליהם, לחלות הפי בהם בתוך ארץ מצרים. אבל למה לא? ואס למען שמי, לבלתי החל לעיני הגויים, החל מלשון חילול, שלא יתחלל בגויים, אשר הם בתוכם, אשר נודעתי עליהם לעיניהם להוציאה מארץ מצרים. כלומר, כבר בארץ מצרים ישראל לא היו ראויים לגאולה. אבל מה לעשות? חילול השם? שלב ראשון. שלב שני עובר יחזקאל לתאר את מסע ישראל במדבר, דור היוצאים ממצרים. והוציאה מארץ מצרים ואביהם אל המדבר. אני מדלג קצת מה קרה במדבר, אותו דבר. וימרו בבית ישראל במדבר, וחוקותיי לא הלכו, ואת משפטיי מאסו. ואומר לשפוך חמתי עליהם במדבר, לחלותם. מי שרוצה לאמר, האם השם קילה את ישראל במדבר, ואם לא, אז למה לא? אתם צודקים, הוא לא קילה אותם, ולמה לא? ואעשה למען שמי, לבלתי החל, החל מלשון חילול. אם זה מוכר למישהו בכמה פסוקים קודם, זה כי יחזקאל חוזר בדיוק על אותה נוסחה. לבלתי החל לעיני הגויים אשר הוצאתי לעיניהם. אני קופץ לפסוק י"ח לשלב הבא בתור, לדור הבא במצרים. במדבר. ואומר אל בניהם במדבר, בחוקי אבותיכם אל תלכו, ובין משפטיהם אל תשמור, וגולליהם אל תטמאו. אני אדוני אלוהיכם, וכולי וכולי וכולי. ושוב מה קרה? ואומר לשפוך חמתי עליהם, לחלות הפי בם במדבר, פסוק כ"ב, והשיבותי את ידי, ואס למען שמי, לבלתי החל לעיני הגויים אשר הוצאתי אותם לעיניהם. שלושה שלבים כבר. במצרים, הדור הראשון, הדור השני, כל פעם ישראל לא זכאים לגאולה. ומה שבכל זאת מביא את הקדוש ברוך הוא להמשיך את מסע הגאולה, זה ששמו לא יתחלל בגויים. ועכשיו מגיע יחזקאל לשלב הבא בתור, שישראל כבר בארץ, פסוק כ"ז למי שיש לו, לכן דבר אל בית ישראל, בן אדם, ואמרת עליהם, וחוזר שוב על אותה מנטרה, עובדי עבודה זרה, נדבקים בגילולים, וכבר הייתי רוצה להשמיע אתכם. אבל לא. לבלתי החל של... כלומר, אני מיד ממשיך לקרוא בפרק, אבל אני כבר רוצה לעצור פה. כי ההשלכה הראשונה של התפיסה הזו בספר יחזקאל זה פענוח ההיסטוריה. טוב, חוזר יחזקאל אחורה, ורואה גם את הגאולה הקדומה כנשענת על המודל הזה, שבעצם מה שמביא את הקדוש ברוך הוא לגאול את עם ישראל, זה לא מצבם המתוקן של עם ישראל, אלא חילול שמו הגדול. טוב, יכולים ישראל להמשיך ולמרוד בהשם ולא לשמור שבת? ולהיגאל, זה לא קשור בהם, טוב, זה קשור בשמו של השם. השלכה שנייה, ועכשיו אני רוצה להמשיך לקרוא, ההשלכה השנייה היא, אני קופץ שם למי שיש את פסוק למד בית. והעולה על רוחכם, היו לא תהיה, אשר אתם אומרים, נהיה חגויים כמשפחות הארצות לשרת את צבא עבר. טוב, אני עוצר פה לרגע, כי יש ממש ממש נוגע ללב שיחזקאל מתאר. שישראל בגלותם, אתם יודעים, אנחנו תמיד מתארים את הגלות. פסוק כזה, זה לא הרב מרדכי אליהו, הוא ימצא. היו לא תהיה. הוא ימציא, ויחזקאל כמובן לקח ממנו. אנחנו בדרך כלל מתארים את הגלות הקדומה ככולם מעונים תחת
שוטי המשמשות. בגלל שאנחנו ערב פורים, אי אפשר להגיד, טוב, לא משנה. תחת שיעבוד הגויים, אנחנו, ככה ישראל סבל שם, ולא יכל לקיים חיים תקינים וכו'. אבל פה ושם מבצבץ פתאום כל מיני מבצבצים, כל מיני רמזים, שהמצב לא היה חמור כל כך כל הזמן. מי שיקרא את, למשל, את על נערות בבל, שם ישבנו גם בכינו בזוכנו לציון, על הערבים בתוכה תלינו כנורותינו, כי שם שאלונו שובנו דברי שיר, ותוללנו שמחה, השיר לנו משיר ציון. יש תחושה שיש שם פתאום איזה גויים שאומרים ליהודים, בואו נשיר ביחד, בואו למסבעות שלנו. תראו, אני לא אתפלא אם יהיו יהודים בגלות שאפילו מגיעים לשבת בשער המלך. כלומר שיש להם תפקיד ציבורי. אולי זה היה דרך הגוזמה להגיד שיהודיה יכולה להיות גם אפילו מלכה. זה אולי קצת מוגזם, אבל אפילו זה לא יכול לקרות. עכשיו, יחזקאל פה בעצם מה הוא אומר פתאום? יחזקאל אומר, בשם השם, העולה על רוחכם היו לא תהיה. מה שאתם מדמיינים לעצמכם, שאתם תמשיכו לשבת בגלות, לשמוע יצירות קלאסיות מעולות, לשבת במרכזים של הפילוסופיה המתקדמת ביותר בעולם, להמציא כל מיני משפטים כאלו, יהיה יהודי בביתך, אדם בצאתך, זה העולם רוחכם הזה, התפיסה הזו שאפשר באמת לחיות גם קיום יהודי בגלות, היו לא תהיה. אני השם לא מוכן לזה. למה אני השם לא מוכן לזה? כי זה חילול השם, לא בגללכם. יכול להיות שמצבכם שפיר. אבל מצבי שלי, אני השם, לא שפיר. שמי מתחלל. ולכן, מה יקרה? חייאני נאום אדוני אלוהים, אם לא ביד חזקה ובזרוע נטויה ובחמה שפוכה, הם לא חליכם. עכשיו, כולנו ישר נזכרים ביציאת מצרים, נכון? יד חזקה, זרוע נטויה. אבל ביציאת מצרים, על מי הייתה יד החזקה? והזרוע הנטויה, והחמה השפוכה, על המצרים המשבדים. פה באמת צריך לקרוא את זה פעמיים בשביל להאמין מה עושה פה יחזקאל, עד כמה יחזקאל פה אמיץ. כי יחזקאל בא ואומר, לא זה יופנה כלפי ישראל. יד חזקה וזרוע נטויה, בעל כורחכם אתם הולכים להיגאל. זה דבר מדהים, יהודי צריך שיגלו אותו בעל כורחו, הוא לא רוצה להיגאל. ובא הנביא ואומר, בעל כורחכם אתם תיגאלו. עד כדי כך, אני קורא עוד כמה פסוקים, והוצאתי אתכם מן העמים וקיבצתי אתכם מן הארצות אשר נפוצותם בם, ביד חזקה ובזרוע נטויה ובחמה שפוכה, והבאתי אתכם אל מדבר העמים, ונשפטתי אתכם שם פנים אל פנים. כאשר נשפטתי את אבותיכם במדבר ארץ מצרים, כן ישפט אתכם נאום אדוני אלוהים. ועברתי אתכם תחת השבט, והבאתי אתכם במסורת הברית, וברותי מכם, בלשון לברור, המורדים והפושעים בי, מארץ מגוריהם הוציא אותם, ולאדמת ישראל לא יבוא, וידעתם כי אני אדוני. בעל כוחכם ישראל תצטרכו לצאת מארץ העמים, אבל זה נכון שלא כולם יהיו זכאים להגיע לארץ ישראל. ולכן יש אצל יחזקאל מושג, שלא ידוע לנו מנביאים אחרים, והוא אומר שכך צריך לפענח גם את קורות ישראל במדבר, יש תקופת ביניים, בין היציאה מן הגלות, והגעה לארץ ישראל, ובתקופה הזו יש משפט. משפט, מדבר העמים. ובמדבר העמים הזה, מה שעתיד הקדוש ברוך הוא לעשות, זה להביא לארץ מי שזכאי להגיע לארץ, אבל מי שלא, לא יכול להישאר שם. כולם חייבים לצאת, כי זה למען שמו הגדול. שלא יתחלל שמו של השם, תראו את עם ישראל, וזה, איך הוא פה נזרק. אז כולם יצאו מן הגלות, אבל לא כולם יגיעו לארץ. זה מין מודל שכזה. טוב, כך יחזקאל מדמיין את זה. טוב, משפט הצום, מי שרוצה להסתכל בזדמנות גם בפרק למדלת, שם זה עוד הולך ומתרחב לו, אבל אני רוצה קצת לקצר. אני רוצה להגיע להשלכה הבאה באותו. טוב, אז אמרנו כבר שיחזקאל מתאר את קורות העבר לאור המודל הזה. עכשיו גם ראינו שיש את משפט העמים, יש ממש שלב בתקופת הגאולה שיחזקאל חייב לממש בשביל שהגאולה תתרחש למרות שישראל לא זכאים לה. והדבר הבא בתור קשור בשאלת הבחירה החופשית שתהיה לישראל בזמן הגאולה. זו שאלה מאוד מורכבת ומאוד עדינה, בטח לא מתאימה ככה לאיזה מין סקירה כללית של תפיסת הגאולה בספר יחזקאל. זו שאלה באמת הרבה יותר סבוכה מאשר לך להציג אותה, אבל אני רוצה שנתאם משהו למה שקורה בספר יחזקאל, כי גם זה משהו ייחודי. האם עם ישראל
בתקופת הגאולה, טוב, אז מה רמת הבחירה החופשית, אני כל כך מסתבך פה במינוחים, מי שמכיר עד כמה סוגיה סבוכה ועל למה, אבל עד כמה יהיה חופש דתי לעם ישראל לבחור בטוב, ועד כמה זה יהיה כפוי עליו? טוב, השאלה בסוף הובנה. יש, בשביל לבחון את זה, אני רוצה רגע לומר משהו מתודי ברשותכם. יש לפעמים, תוך כדי ספרי הנבואות, בספר יחזקאל זה קורה 3 פעמים, שיש אותה נבואה שמופיעה בשני הקשרים שונים. ברור שזו אותה נבואה, ישר מרגישים, אותן הלשונות, אותן התכנים, אבל זה משובץ בספר ביותר ממקום אחד. הדעת נוטה לשער שלא מדובר בשתי נבואות שהנביא התנבא פעמיים, אלא הוא התנבא פעם אחת, אבל הוא שיבץ את זה, הנביא שיבץ את זה בספרו בשני הקשרים שונים. ואז במקרה שזה קורה, תמיד צריך לעשות ממש בסכין מנתחים עדין, לראות מה מודגש בכל הקשר. טוב, האם אותה נבואה שמופיעה בהקשר הזה ובהקשר הזה, האם יש לה צדדים קצת שונים. נדמה לי שזה מה שקורה בדיוק בהקשר שלנו. תסלחו בבקשה בדף שלפניכם. סוף סוף, חיכינו לרגע, זהו, אפשר להתעורר, ושום מתחיל. תסלחו בבקשה בדף שלפניכם, שאני רוצה לומר להגנתי, שאני לא ידעתי שחצי עמוד ראשון הולך להיות כותרת. ממש מפחיד, זה דף מפחיד. אז אני דווקא ערכתי אותו באופן קצת שונה, אבל בסוף זה בסדר גמור גם ככה. הנבואה שאתם רואים בעמוד הראשון שנוכח פניכם, הכותרת של צד ימין זה יחזקאל י"א, והכותרת של צד שמאל זה יחזקאל ל"ו. פרק י"א, אתם נתן כבר שמעתם כמה פעמים פה לאורך השיעורים, שספר יחזקאל מאוד מאוד מסודר. זאת אומרת, יש חטיבת חורבן ופורענות בהתחלה, יש חטיבת גאולה בסוף, אחרי פרק ל"א, ויש באמצע את הנבואות על הגויים, על העמים. אני חושב שספר הנבואה המסודר ביותר שיש לנו, ספר יחזקאל. עכשיו, פרק י"א זה עדיין בתוך חלקי החורבן והפורענות והאיום בגלות, אבל מדי פעם, תוך כדי נבואות זעם, יש גם כמה משפטים, אבל בסוף בסוף עוד תהיה גאולה. אבל ישר חוזר יחזקאל לנבואת הפורענות. הפסוקים שאני רוצה עכשיו להשוות, טוב, החלק הראשון, יחזקאל י"א, זה תוך כדי תיאור סילוק שכינה. לעומת פרק ל"ו שלנו, פסוקים שדילגתי להם קודם, שהוא פרק לגאולה. אז אני מתחיל דווקא מפרק י"א, טוב, יחזקאל י"א, הוא אומר כך: וקיבצתי אתכם מן העמים, ואספתי אתכם מן הארצות אשר נפוצותם בהם, ונתתי לכם את אדמת ישראל, ובאו שמה והסירו את כל שיקוציה ואת כל תועבותיה ממנה, ונתתי להם לב אחד ורוח חדשה אתן בקרבכם, ואסירותי לב האבן מבשרם ונתתי להם לב בשר. למען בחוקותיי ילכו ואת משפטיי ישמרו ועשו אותם, והיו לי לעם ואני אהיה להם לאלוהים. ואלב, כאילו צריך לעשות פה ואם, אבל אם אלב שיקוציהם ותועבותיהם ליבם הולך, דרכם בראשם נתתי, נאום אדוני אלוהים. עכשיו בואו נשווה את איך שהנבואה הזו משובצת שם בפרק י"א, איך שהיא משובצת בפרקנו בפרק ל"ו, טוב, זה בטבלה. דבר שאני מזכיר לנו את ההתחלה, על מה הכל נשמח, כי הוא אמר אדוני אלוהים, לא למענכם אני עושה בית ישראל, כי אם לשם קודשי אשר חיללתם בגויים אשר באתם שם, טוב, זה אמרנו, דיברנו קודם. עכשיו תראו עד כמה ממש יש בהשוואה משפט משפט. ולקחתי אתכם מן הגויים, וקיבצתי אתכם מכל הארצות, והבאתי אתכם אל אדמתכם. עד עכשיו אין הבדל גדול בין הנבואה בפרק י"א לנבואה אצלנו, מלבד מי שרוצה להעיר משהו. וקיבצתי אתכם מן העמים, ואספתי אתכם מן הארצות אשר נפוצותם בהם, נתתי לכם את אדמת ישראל. זה באמת עיקשות, אני גם נגד, אבל אם מישהו רוצה להגיד ונתתי לכם את אדמת ישראל, נותן איזו תחושה של מעביר לסמכותכם, לעומת והבאתי אתכם אל אדמתכם, זה רק מקום גיאוגרפי. טוב, אני לא רוצה להתחכם פה, כי אני לא מזדהה עם זה. אני חולק עליכם. אני נראה לי שזה מוגזם. אבל בואו נמשיך עוד טיפונת. מול, ובאו שמה והסירו את כל שיקוציה ואת כל תועבותיה ממנה, נאמר אצלנו, ומכל גילוליכם אטהר אתכם. אז אני אדבר עוד רגע. מול, ונתתי להם לב אחד ורוח חדשה אתן בקרבכם, ואסירותי לב האבן מבשרם, ונתתי להם לב בשר, נאמר אצלנו, ונתתי לכם לב חדש ורוח חדשה אתן בקרבכם, ואסירותי את לב האבן מבשרכם, ונתתי לכם לב בשר. משום מה משתנה פה הגוף השלישי, טוב, מבשרם זה גוף שני, מבשרכם,
אבל גם זה, אני דווקא לא בא לי להיות איתכם קטנוני עכשיו. בגדול, אנחנו רואים שזה ממש אותו דבר. נכון, רואים. נמשיך להשוואה. מול למען בחוקותיי ילכו ואת משפטיי ישמרו ועשו אותם, נאמר אצלנו בפרק ל"ו, את אשר, ועשיתי, את אשר בחוקיי תלכו, משפטיי תשמרו, ועשיתם, טוב, זה מאוד דומה, וגם החלק האחרון, אבל אם אל שיקוציהם ותרומתיהם ולבם הולך, דרכם עכשיו נתתי אזכור החטא האפשרי, אצלנו זה לא אזכור חטא אפשרי, אלא הוזכרתם את דרכיכם הרעים ומעליכם אשר לא טובים, והחתימה מן הפתיחה אצלנו לא למענכם ונושאנו אדוני אלוהים, ויוודע לכם בושו ויקנו דרככם בית ישראל. מה ההבדל המרכזי? באותה הנבואה המשובצת בפרק י' א' ובפרק ל' ו', אני חושב שההבדל המרכזי הוא באחריות שמוטלת על כתפי העם לשתף פעולה עם המהלך החדש הזה של הרוח החדשה. איפה הדברים באים לידי ביטוי בולט? תסבירו בבקשה, בחלק השני בטור הימני. קיצור, ובאו שמה ישראל והסירו את כל שיקוציה ואת כל תאוותיה ממנה. ואז נתתי להם לב אחד וכו' וכו'. בהתחלה יחזקאל בדברת התורנות עדיין מתאר אחריות אנושית. עם ישראל עתיד להגיע לארץ ואז יש לו אחריות. הוא צריך להסיר את השיקוצים ואת התואבות. בשלב הבא ונתתי להם לב אחד וכו'. לעומת זאת, בפרק הגאולה שלנו, יחזקאל לא מעביר את האחריות אל העם, אלא נותן ממנו את כל האחריות. במקום והסירו, אומר יחזקאל, וזרקתי, אני השם, וזרקתי עליכם מים טהורים, ומכל גילוליכם אטהר אתכם. איפה השלב שבו ישראל אמורים להסיר את השיקוצים? פתאום יחזקאל מתעלם מזה. איך אני יודע שזה דווקאי? כי גם בהמשך, מול למען בחוקותיי ילכו ואת משפטיי ישמרו, שלמען, למען בעברית המקראית זה התוצאה, טוב? ויהי רצון שכך יהיה, כמו למען ירבו ימיכם ימי בניכם. זה לא שאני השם יעשה שזה מה שיהיה, אם כך וכך יקרה, אז התוצאה היא שירבו ימיכם. גם פה, אם כך יקרה, אז למען בחוקותיי ילכו. לעומת זאת אצלנו, בפרק ל"ו, לא נאמר למען, אלא ועשיתי את אשר בחוקיי תלכו ומשפטיי תשמרו ועשיתם. המעורבות האלוקית ברורה הרבה יותר, פורצת לתוך המציאות, והבחירה האנושית הולכת ומתגמדת לה. ואם מישהו צריך עוד הוכחה, אני חושב שהשתכנעתם כבר, אבל אם יש פה איזה עקשן או עקשנית שרוצים עוד הוכחה, אז בשבילם יחזקאל ממשיך, ובמקום להגיד, אבל אם, אם אלף שיקוציהם ותואבותיהם מבם הולך דרכם ובראשם נתתי, כלומר יש אופציה של חטא. במקום זה מה אומר יחזקאל אצלנו ולמדבר? וזכרתם את דרככם הרעים ומעלליכם אשר לא טובים וקודתם בפניכם על עבודותיכם. אין כבר אופציה כזו. אני השם אעשה שבחוקותיי תלכו, ואין כבר אופציה שתחטאו. יש פה, כפי שרמזתי קודם, תפיסה יחסית קיצונית של הרוח החדשה הזו, שכמה נביאים מודעים לה, אבל פה זה המקום הקיצוני ביותר שאני מכיר, בספרות הנבואית, עד כמה הרוח החדשה הזו מבטלת ברמה כזו או אחרת את הבחירה החופשית האנושית. עכשיו, למה אני כל כך מסתייג וכל הזמן מגמגם פה בהגדרות? כי אני חושב שברור לגמרי שיחזקאל לא רואה מול עיניו באמת רובוטים שלא יכולים לחטוא. זה לא, אין השקפה מקראית כזו. אין מצב שבו אדם הופך להיות מלאך או רובוט. טוב, או מחשב. זה לא נראה לי הגיוני, אבל אף על פי כן, גם לא נהיה קיצוניים עד כדי כך, עדיין ניכר שיחזקאל ממש מתאר מעורבות אלוקית מאוד פעילה, עד כדי כך שישראל לא יחטאו כבר. אני אעשה את זה שלא, אין בחירה חופשית. אם מישהו רוצה דוגמה אחרת, טוב, לאיך הדברים מובאים במקום אחר למשל, אבל אין לכם תנ"ך. תאמינו לי, טוב, שאם היינו פותחים עכשיו את ירמיהו כ"ט, אני רק רואה פסוק אחד, טוב, בתוך ירמיהו כ"ט, כדי שתאמינו לי, כי יש ממש אותה פורמולה נבואית, גם שם ירמיהו אומר, וקיבצתי אתכם מכל הגויים ומכל המקומות אשר הדחתי אתכם שם, נאום אדוני, והשיבותי אתכם אל המקום אשר הגלתי אתכם משם. זה ממש כמו אצלנו, ביחזקאל, ולקחתי אתכם מן הגויים וקיבצתי אתכם מכל הארצות. זו אותה פורמולה נבואית, אבל מי שיסתכל שם בהקשר, אצל ירמיהו, אז באמת, טוב, אני כבר אמרתי, אני כן אקרא רק פסוק אחד מתוך ירמיהו,
כי בהקשר שם ירמיהו, רגע לפני שהוא אומר את הפסוק הזה, למה לפרעה? כ"ט. ירמיהו כ"ט. כן, ירמיהו. אז אני קורא פשוט פסוק אחד קודם, בפסוק י"ב שם אומר ירמיהו, וקראתם אותי והלכתם והתפללתם אליי ושמעתי עליכם, וביקשתם אותי ומצאתם, כי תדרשוני בכל לבבכם, ואז ושבתי את שבותכם וקיבצתי אתכם מכל הגויים ומכל המקומות אשר הדחתי אתכם שם ליום השם, והשיבותי אליהם כאן. כלומר, שוב, אין לכם איזה מול העיניים, אז רק תאמינו לי בבקשה. בפרשת התשובה. נכון, בדיוק. שאותם פסוקים שיחזקאל וירמיהו משלבים בנבואות שלהם, אצל ירמיהו, רגע לפני שהוא מתאר את קיבוץ הגלויות הגדול, הוא אומר, אבל אתם צריכים לדרוש אותי ולהתפלל אליי, ואז אני נאתר לכם. ויחזקאל משמיט את כל החלק הזה. אצל יחזקאל אין תיאור של מסע רוחני שישראל עובר לפני הגאולה. עד כדי כך, שאין אחריות על העם. הבחירה כאילו ניתנת מהם. הם הפכו להיות מעין בובות בשביל וידעו הגויים כי אין לי השם. טוב, כדי לקדש את שמו של השם כמין פיצוי על חילול השם הנורא שהיה בזמן שישראל היו בגלותם. טוב, אני מבין שאתם כבר בעצם השתכנעתם ורק צריך... טוב. המסכות מאוד מקשות עליי, שדעו לכם, אין לי מושג מתי אתם כועסים, מתי אתם מחייכים, מתי אתם מסכימים, מתי אתם מופתעים, פשוט אין לי מושג. אבל לא רע, אני מאמר. אני רוצה, בגלל שהזמן הולך ומתקצר לו, להעיר כבדרך אגב, נושא שאתם עתידים לדעתי לשמוע שבוע הבא בהרחבה, לא שבוע הבא, כן, שבוע הבא. האם יש שיעור שמוקדש לנו המקדש, נכון? של טוב הגנצל, אני צודק? כן. אז אתם הולכים לשמוע על זה בהרחבה. אני לא יודע אם על זה, אין לי שמץ של מושג איך היא קוראת את הפרקים האלה. אבל אני רק רוצה לומר בהערת אגב, שלעניות דעתי, התפיסה הזו של יחזקאל את הגאולה, העוצמה שהוא תפס את סיבת הגאולה, משפיעה גם על מבנה המקדש ועל תפקיד הכהנים. כל האפוקליפסה הישראלית מושפעת לאור הגורם לגאולה. עכשיו, מאחר שזה באמת נושא מאוד מאוד רחב, אני מאיר רק בכותרת, כותרת כפולה. האחת על המעמד של הכהנים, והשנייה על מבנה המקדש. אז לגבי הכהנים, תסתכלו בבקשה רגע, אני לכם. אני רוצה רגע לקרוא לכם בפרק ב-ד' זה באמת פסוק אחד, פסוק השמיים. טוב, פרק מ"ד, פסוק י"ט. אני מתחיל מי"ז, טוב. פרק מ"ד, פסוק י"ז. מתאר יחזקאל את הכהנים, ואומר כך, והיה בבואם אל שערי חצר הפנימית, בגדי פשתים ילבשו. הכהנים אצל יחזקאל, אין להם את בגדי הזהב המפוארים, הם לובשים בגדי פשתים. ולא יעלה עליהם צמר, בשורתם, בשערתם, בשערי החצר הפנימית בביתה. פערי פשתים יהיו על ראשם, ומכנסי פשתים יהיו על מותניהם, לא יחגרו ביעזה. ועכשיו מוסיף יחזקאל את הפסוק הבא. ובצאתם אל החצר החיצונה, אל החצר החיצונה, אל העם, יפשטו את בגדיהם אשר הם המשרתים בם, והניחו אותם בלשכות הקודש, ולבשו בגדים אחרים, ולא יקדשו את העם בבגדיהם. יחזקאל מתאר מצב שבגדי הכהונה, בגדי הכהונה מאוד צנועים, אבל גם את בגדי הכהונה הצנועים האלה, שום אדם ישראלי לא יכול להיפגש איתם. יש איזה דיסטנס, איזה מרחק שיוצר יחזקאל בין הכהנים המשרתים בקודש לבין העם שבחוץ. ויש אצל יחזקאל לשקוט מיוחדות לטובת פשיטת הבגדים האלו, אז האמת שזה כבר קודם, בפרק מ"ב, נכון? בפרק מ"ב, אומר יחזקאל בפסוק י"ד, בבואם הכהנים ולא יצאו מהקודש אל החצר החיצונה, ושם יניחו בגדיהם אשר ישרתו בהם כקודש הן בה, ולבשו בגדים אחרים וקרבו אל אשר לעם. אצל יחזקאל יש תפיסה, בסוגריים אומר, מה שמכונה קדושה מדבקת,
מישהו שמע, אתם מכירים את המושג הזה? יש, בחוויה ההלכתית שלנו יש טומאה מדבקת, נכון? אדם טמא, אם הוא נוגע במשהו, מטמא אותו. אבל בדרך כלל, במושגי הקדושה אנחנו לא חושבים כך. אבל תנסו לקרוא את פרשת השבוע, פרשת צו, מתוך השקפה שיש דבר כזה של קדושה מדבקת. טוב, היה מזבח קודש קודשים, כל הנוגע במזבח יקדש. שלא כמו שהראשונים בדרך כלל מבארים, אלא מי שיגע במזבח יתקדש. אני חושב שנדמה לי שהסוד הכמוס של פרשת צו זה הסוד הזה. שיש קדושה מדבקת, ויחזקאל משתף עם זה פעולה לגמרי. ויחזקאל בא ואומר, יש חיץ, צריך ליצור חיץ ברור בין העם לבין הכהנים העובדים. עכשיו, החיץ הזה, אני מזכיר לנו, יחזקאל כבר עמוק עמוק בתוך תקופת הגאולה שלו. עם ישראל חזר לארצו, בנו כבר מקדש, לכאורה פיוס ורחמים, תזכרו בנבואות ישעיהו, בשבע דנחמתה. איזה נבואות, נחמה, זה נבואות של גאולה. אצל יחזקאל יש תפיסה אחרת לגמרי. בגלל שישראל לא עשו את המהלך הרוחני המתבקש, אז ישראל עדיין מצויים במקום שצריך שלא יתקרבו אל הקודש. איך הוא אומר בפרק מ"ג, פסוק ו', אתם סולחים לי רגע על ממש רק עוד שני פסוקים, זה לא דרמטי, אבל תקשיבו לצלילים, מה מטריד את יחזקאל? אומר יחזקאל כך, וישמע מי ידבר אליי מהבית ואיש אמר עומד אצלי, ויאמר אליי בן אדם, את מקום כסאי ואת מקום כפות רגליי אשר אשכון שם בתוך בני ישראל לעולם, ולא יטמאו עוד בית ישראל שם קודשי, המה ומלכיהם בזנותם ובפגרי מלכיהם במותם, בתיתם סיפם את ציפי ומזוזתם אצל מזוזתי, והקיר ביני וביניהם, וטמאו את שם קודשי בתועבותם אשר עשו, ואכל אותם באפי. עתה ירחקו את זנותם ופגרי מלכיהם ממני, ושכנתי בתוכם לעולם. כלומר, יחזקאל מרחיק גם את הכהנים מהעם, והדבר השני, זה מה שאמרתי קודם, שנאמר את זה רק בכותרת, גם המבנה של המקדש של יחזקאל, יש בו המון דיסטנס. יש בו חצרות ופערים וחומות. ויש... אנחנו מכירים את ירושלים, טוב, עיר דוד, עולים במעלה הטרופיאון, מגיעים להר הבית. ובית המלך ובית המקדש היו מרחק קצר מאוד, סיכוי על הבוטות, מרחק יריקה. מרחק ש... וזו הבעיה שיחזקאל ראינו לנו, מרחק יריקה. רוק טמא מטמא. ויחזקאל יוצר מבנה אחר לגמרי, שיש את מקום המקדש. שם הכהנים מוזמנים להיכנס. ויש מתחת למקום המקדש את מקום הלוויים. ורק אז העיר, לא, מעין מה שהיה בתקופת המדבר. כך יחזקאל בונה את זה. הוא יוצר איזה מרחק בין ישראל לבין הקודש, ופה ממש אומר מפורשות, מה הבעיה? הבעיה היא שלא יתאמו שוב את מקדשי. אבל מה זה לא יתאמו? יש גאולה, לא? גאולה! ואצל יחזקאל גם בעודו אומר, הגיע הזמן גאולתכם, הוא מאוד מפוקח. והוא לא רואה מול עיניו תהליך רוחני דרמטי שהעם עבר, כי תהליך הגאולה כולו לא קשור במצבם של ישראל, אלא במצבו של שם השם שחולל לו. טוב, אני ראוי להרחיב עוד, אבל אתם לא רואים את השעון ואני כן רואה, וחשוב לי משהו אחד להוסיף, לכן אני רוצה רגע לעצור פה את ההשלכות, טוב, שראינו, של מושג הגאולה של יחזקאל, ולומר רגע משהו על על העובדה שזה לא מקרי שיחזקאל חושב שסיבת הגאולה של ישראל נשענת על חילול השם. מה אני מתכוון לומר? שבעצם כל נביא, כמו שיש לו איזה מודל של גאולה שהוא מממש בספרו, כך יש גם מודל של חטא, בגלל מה הגיע חורבן לעולם. עכשיו, יש בדבר הזה מחלוקות גדולות מאוד, שתדעו לכם, בתוך המקרא עצמו. למה הגיע חורבן לעולם? אז השאלה היא איזה נביא שואלים. עכשיו, אני יודע שכל הנביאים מביאים את דבר השם, אבל כנראה יש איזה משהו מורכב כזה, שכל נביא צריך לייצג עד תום איזו סיבה אחת, ובסוף יש מכלול. אבל אם למשל היינו שואלים, אתם יודעים, ראשית הנבואה בישראל, לא הנבואה השליחית, אלא הנבואה של הספרי נביאים, זה הושע ועמוס. פתאום בתקופת ירובעם בן יואש, ירובעם השני, פתאום הושע ועמוס קופצים, מנבאים לאותה קבוצה, לממלכת ישראל, באותה תקופה, אבל אם משה היה חולה יום אחד, הוא לא יכל לבקש מעמוס להחליף את מקומו. הם לא באותה פקולטה.
לא רק שלנו באותה מחלקה. הם תופסים, זה ממש שני ספרים אחרים לגמרי. הושע מבחינתו, הבעיה זה עבודה זרה, במיוחד עבודת הבעל. זה סיבת החורבן, וגם הפיוס הוא פיוס דתי, והכל מתנהל בתוך הקשר דתי. עמוס לעומתו בטוח ב-100% שהבעיה היא בעיה חברתית, מוסרית. הוא מזכיר גם עבודה זרה מדי פעם, אבל ממש מדי פעם. באמת הבעיה היא עושק והיחס לעניים, ושואפים על ראש דלים, טוב, כל הפסוקים האלה בספר עמוס. ולא נחלו על שבר בית יוסף, אומר עמוס. טוב, יש קבוצה בעם שלא נחלטה, לא הייתה חולה ממצבם הקשה של אחרים. זה מה שעמוס רואה כבעיה אקוטית של עם ישראל. הושע ועמוס, אותה תקופה, מנבאים לאותו ציבור, אבל עומדים מתוך שתי פרספקטיבות שונות. למה אני מזכיר את זה פה? כי שני ראשי החץ האלו, עמוס והושע, מתגלגלים, זה ממש בתי מדרש נבואים. ואפשר לעקוב אחרי ספרות הנבואה המקראית ולפצל אותה בין שני בתי המדרש האלה. מהבחינה הזו יחזקאל ניצב באופן ברור מאוד בצד של הושע. יחזקאל רואה את סיבת החורבן כסיבה דתית, ויחזקאל רואה ממילא גם את סיבת הגאולה כגאולה דתית. אצל יחזקאל, הבעיה שהובילה לחורבן, אני משער שדיברתם על זה כשדיברתם על מעשה מרכבה, שיש מעשה מרכבה מפוצל משום על שניים, בהתחלה פרקים א' ב' ג' כזה, ואז שוב פרקים ח' עד י', ויש שם תחושה כזו שהמרכבה בהתחלה רק מניעה, היא עדיין לא עזבה את המקדש, היא רק מאיימת בלעזוב את המקדש, ואז יש כמה פרקים שבאללה נאמר מה קורה בהם, ואז בפרקים ח' עד י' היא עוזבת. הפרקים בתווך, שהמרכבה, מרכבת השמר, מרכבת השכינה, מאיימת כבר לעזוב את המשכן, אבל את המקדש, אבל היא עוד לא עזבה. הפרקים מתארים עבודה זרה. פרקים קשים מאוד, שאיך השם לוקח את יחזקאל לסיור וירטואלי, טוב, יחזקאל היושב בבבל, רואה פתאום מה קורה בתוך המקדש, והוא רואה את האנשים מבכות את התמוז. אין הרבה ביטויים כל כך מיתולוגיים כמו הביטוי הזה, התמוז זה האל דומוזי, אנחנו מכירים את הפולחן הזה. ועבודה זרה, ומקטרים קטורת, ומשתחווים לשמש. עבודה זרה, זה מה שיחזקאל רואה מול עיניו, וזה מה שגורם למקדש לקרוס. בגידה, בגידה, מרידה באשם. וממילא, יחזקאל לאורך כל הדרך חושב שזה הקונפליקט הגדול, וממילא גם הגאולה מתנועד בתוך השיח הדתי, יותר מאשר בשיח המוסרי-חברתי. כך אצל יחזקאל. טוב, אני כבר אומר, אני מזכיר לנו שיש לנו תנ"ך שלם. טוב, אחרי הסדרה ביחזקאל, אתם חייבים לעשות גם סדרה בישעיהו. ואז תראו את, נכון, את התמונה הכללית, את התמונה הרבה יותר מורכבת. אבל זה כנראה לא מקרי שהקדוש ברוך הוא שולח נביא אחד לייצג עד תום מהלך היסטורי אחד, ושולח נביא אחר לייצג עד תום מהלך היסטורי אחר, כי בסוף, בשביל לייצג משהו באופן מלא, צריך לייצג אותו באופן מלא. טוב, זה המשפט. הוא ממש נכון. המשפט הכי נכון שנאמר פה, הערב זה המשפט. אבל בסוף, מבחינתנו, כשומעי לקח הנבואה, יש פה שני קולות שצריכים להתחשב בשני. למה כל הדבר הזה פותר את בעיית גוג שבאה ממגוג, שבו פתחנו את דברינו? טוב, אמרנו בהתחלה, אם מישהו עוד זוכר, שמה ראה יחזקאל, אחרי שישראל כבר יושבים על אדמתם, ואחרי שהכל כבר קשורה, יושבים לבטח, ואין אויב, ואין כלום, פתאום להכריח מעצמה צפונית לבוא להילחם נגד ישראל וליפול פה בקרב, מה? למה זה כל כך חשוב? סדר הגאולה מושפע באופן ניכר מסיבת הגאולה. סדר רכיבי הגאולה, מה קורה מתי? מה אני מתכוון לומר? אם הדף לפניכם עדיין, תסתכלו בו, אל תדברו, נעשה את זה ממש מהר. יש משהו מאוד שובה לב בהשוואה הזו, אני אסביר למה. כי יחזקאל ל"ד, הזכרנו כבר את הפרק הזה קודם, מישהו זוכר, אבל יחזקאל ל"ד נשען באופן די ברור על ויקרא כ"ו. והנה לנו הישענות של יחזקאל על ויקרא. יחזקאל נשען הרבה על ויקרא, לא פעם ולא פעמיים, אבל אמרתי קודם בתחילת דבריי, גם כשהוא נשען על ויקרא, הוא תמיד עושה לזה משהו. תסתכלו רגע מה קורה כאן. מול הברכות, אני קורא מה שאחד מול אחד, הוא אומר יחזקאל, פסוק כ"ה, וחרתי להם ברית שלום, והשבתי חיה רעה מן הארץ, וישבו במדבר לבטח, וישנו בערים, מול,
ודתתי שלום בארץ ושכבתם ואין מחריד, והשבתי חיי רעה מן הארץ וחרב לא תבוא בארצכם. ברור שהוא נשאל על הפסוק הזה? ברור. אגב, הוא אפילו דורש את זה. כי מה שכתוב בויקרא כ"ו, ושכבתם ואין מחריד, יחזקאל מבאר את זה, וישבו במדבר לבטח וישנו ביערים. כלומר, הפסוק רק אמר, ושכבתם ואין מחריד. אומר יחזקאל, ושכבתם ביער ואין מחריד. זה קשור לזה שכבר אין חיי רעה. טוב. אומר יחזקאל, ונתתי אותם וסביבות גבעתי ברכה, והודיתי הגשם בעיתו, גשמי ברכה יהיו. מול ונתתי גשמכם בעיתם, ונתת הארץ יבולה. ואומר יחזקאל, ונתן עץ השדה את פריו, מול מה שכתוב ויקרא, ועץ השדה ייתן פריו. אחד לאחד, נכון? מול מה שאומר יחזקאל, וידעו כי אני השם בשברי תמותות עולם, והצלתים מיד העובדים בהם, נאמר שם בברכות, אני השם אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות להם עבדים ואשבור מוטות עולכם. טוב, ושברי את מוטות עולם ואשבור מוטות עולכם. אי אפשר לפספס את זה. ועכשיו הגענו לחלק המרתק, כי בברכות ובחוקותיי השלב הבא הוא ונתתי משכני בתוככם ולא תגאל נפשי אתכם והתהלכתי בתוככם. וחזקאל בפרק ל"ד כמעט בדווקאיות עיקשת לא מוכן לשלב את השראת השכינה שתחזור. אין פה משכן, ואין פה והתהלכתי בתוככם. מה יש במקום זה? חוזר יחזקאל עוד פעם על הכל. ולא היו עוד בז לגויים, וחיית הארץ לא תאכלם, וישבו לבטח והם החריד. והקימותי להם עתה לשם, ולא היו עוד אסופי רעב בארץ, ולא יישאו עוד כלימת הגויים. וידעו כי אני אדוני אלוהיהם איתם, והם העמים את ישראל ומדברים. אבל איפה המשכן? איפה? זה הכל פה אחד לאחד. יחזקאל נשען ממש על כל ברכה ובחוקותיי. פתאום לברכה הזו, משכן, תלספי בתוככם, פתאום איזה יחזקאל מתעלם? טוב, עכשיו אנחנו יודעים, הוא לא באמת מתעלם. הרי כל פרקים מ' עד מ"ח מתארים את הקמת המקדש. יחזקאל יודע איזה הולך לקרות. אבל למה בפרק ל"ד זה לא מופיע? זה מה שאמרתי, שסדר הגאולה, סדר רכיבי הגאולה, מושפע בעל כורחנו מסיבת הגאולה. אם ישראל עושים תשובה ומתקנים את עולמם הרוחני, ורק אז נגלים, אז בוודאי הם מגיעים לארץ ומיד מקימים מקדש, למה לא? והתהלכתי בתוככם. אצל יחזקאל מגיעים לארץ, וזה לא סוף פסוק. הגאולה לא נחתמת בשיבת ישראל לארצו, אלא זה תחילת הסיפור. זה המרכיב הראשון. עכשיו, אני מזכיר לנו שהקדוש ברוך הוא עושה משפט, לא כולם זוכים בכלל להגיע לפה. עכשיו, כשמגיעים לארץ, צריכים להתחיל לעבור את המסע הרוחני, עד שיגיעו להקמת מקדש. עד שיגיעו והתהלכתי בתוככם. כלומר, גם מלחמת גוג ממגוג, טוב אצל יחזקאל, שמטרתה וידעו כי אני השם, כל העולם כולו צריך לדעת, טוב, המטרה שם היא שהגויים כולם ידעו כי אני השם, כי ישראל אולי הגיעו כבר לארצם, ישראל אולי כבר יושבים על אדמתם לבטח, הכל לכאורה טוב ויפה, אבל המהלך הרוחני עוד לא הסתיים. יש עוד תכנים רוחניים שהעולם כולו צריך ללמוד, לקדש את שם השם, כפיצוי על חילול השם. עכשיו אני, כמו שאתם חושדים לי בצדק, אני מתחשק לדבר פה עוד הרבה, אבל כמו שאתם גם חושדים לי בצדק, אני מבין שזה לא הזמן לעשות את זה, ערב תנת אסתר. אבל אני כן רוצה, ברשותכם, לסיים בדברים שהיינו שומעים שוב ושוב ממורי, רבי ומורי, הרב עמיטל, עליו השלום, שחזר בהזדמנויות שונות ואמר שתקומת מדינת ישראל של דורנו היא הקידוש השם שמפצה על חילול השם הנורא שהיה במאה הקודמת באירופה. הרב עמיטל חי בתחושה מאוד מאוד חזקה. שתקומת מדינת ישראל היא לא זכות שישראל זכו לה, אלא היא חלק מאיזה מסע עולמי כללי גדול של איזון שחייב להתרחש. אי אפשר, חילול השם כזה נורא, חילול השם, שוב, לא חילול השם במושגים של הרמב״ם, שאם אדם עובר עבירה, אומרים, ראו צדיק כזה עושה עבירה, חילול שמו של השם, במובן היותר מילולי של המילה, שמו של השם מתחלל ברגע שעם ישראל נרמס. כי עם ישראל נושא את שם השם, ובחותמו, על ראשו ועל ידיו. ואחרי חילול השם כזה נורא, היה דואג הרב עמיטל לומר, מדינת ישראל הייתה חייבת לקום. קידוש השם. ובמובן הזה, המודל של יחזקאל, אני מרשה לעצמי לומר, לצערנו, בסוף מה שהתממש זה המודל של יחזקאל. כי עדיף היה המודל של ישעיהו.
שישראל עושים תשובה, והכל כל כך פיוס, מלא חמלה, מלא אהבה. ברגע שהמודל של יחזקאל מתממש, אז אנחנו עדיין בתוך תהליך של גאולה. מצד אחד ישראל התקבצו כבר לארצה, הנה הגאולה, אפשר להצביע. מי שלא, טוב, נעשו לי משפטים כאלה. כמעט אמרתי שמי שלא אומר הלל ביום עצמאות הוא כפוי טובה. אבל מי אני שאני, יש רבנים גדולים, מי אני? אם אני לא אומר הלל ביום עצמאות, אני ארגיש כפוי טובה נורא. ברור, הקדוש ברוך הוא השיב את ישראל לארצו, זה הנס הגדול ביותר שהראה כמעט כל ההיסטוריה היהודית, זה ברור. אבל זה לא סוף פסוק, זה מה שיחזקאל מלמד אותנו. יש עוד תהליך רוחני שעתיד להתרחש, שעתיד להתממש, אבל ברגע שגאולה נשענת על חילול השם, אז התהליך הוא הפוך. לא קודם משפרים את המצב הרוחני ואז מגיעים לארץ, אלא קודם מגיעים לארץ כדי לתקן את חילול השם, ואז המסע הרוחני יכול לגבור ולצבור תאוצה. ואיך משתבש בזה גוג ומגוג? אז מלחמת גוג ומגוג אצל יחזקאל זה חלק מהתפקיד ההיסטורי שהעמים כולם צריכים להכיר בגודלו של השם. אני בכל זאת, תראו, זה כבר, מעכשיו זה כבר מותר לי להאריך בדברים, כי זה כבר שלב השאלות. טוב, אני כבר לא, מעכשיו אני לא השם. אני רוצה רק ממש לקרוא שני פסוקים. מה המטרה של מלחמת גוג? ואז אולי באמת זה יובן יותר. אז אני קורא למשל בפרק למד ח' תראו, מלחמת גוג מפוצלת משום מה בין שני פרקים, למד ח' ולמד ט', פחות או יותר חוזר על עצמו עם הבדלי ניואנסים. הניואנס החדש שפורץ בפרק למד ט' זה שהתפקיד של מלחמת גוג הוא גם כלפי ישראל. חינוכם של ישראל, ולא רק כלפי הגויים. אבל עכשיו רוצה להתמקד מה שבעיקר בולט זה חינוכם של הגויים. אז אני קורא בפרק למד ח' פסוק ט' ז' ועלית על עמי ישראל כענן לכסות הארץ, ואחרית הימים תהיה ואביאותיך על ארצי, למען דעת הגויים אותי, ויקדשי בך לעיניהם גוג. כלומר, התפקיד של מלחמת גוג ממגוג זה, ויקדשי בך לעיניהם, למען דעת הגויים אותי. כלומר, העולם עוד צריך לעבור תהליך שלם, גם עם ישראל עוד צריך לעבור תהליך, וכל זה קורה דרך מלחמת גוג. שרואים את ידו החזקה של השם. נקרא בפרק למד ט', שם תראו את גם הגויים וגם ישראל. בפרק למד ט' נאמר בפסוק כ"א, ונתתי את כבודי בגויים וראו כל הגויים את משפטי אשר עשיתי ואת ידיי אשר שמתי בהם ואת ידי אשר שמתי בהם וידעו בית ישראל כי אני אדוני אלוהיהם מן היום ההוא והלאה וידעו הגויים כי בעוונם גלו בית ישראל על אשר מעלו בי, ואסתיר פניי מהם, ואתנן ביד צריהם, ויפלו בחרב כולם. והגויים פתאום יבינו, הקדוש ברוך הוא כזה גדול, הוא עושה כאלה פלאות, כנראה זה שעם ישראל סבל כל תקופת הגלות, זה כי הקדוש ברוך הוא העניש אותם. עכשיו, זה המסע שיחזקאל רוצה לעבור, זה קידוש השם. שחילול השם זה שאין לריבונו של עולם די כוח להציל את עמו. תראו, אני לא צריך להכביר מילים, כמה יהודים איבדו את אמונתם בגלל קורות ישראל בשואה. יהודים טובים ואנשי אמונה איבדו את אמונתם. מתוך תחושת בטן, הרי זה לא באמת תיאולוגיה, זה הרבה יותר פסיכולוגיה מתיאולוגיה. ותחושת בטן שאין מצב שאם הקדוש ברוך הוא, אין מצב שהקדוש ברוך הוא יאפשר כזה דבר, נכון? זה חילול השם. התחושה הזו היא תחושת חילול השם. שאני משער שבכולנו מדי פעם מקנן קצת חילול השם כזה. וצריך כנגד זה לקדש את השם. צריך לעשות קידוש השם. אז לכן צריך גם באמת להחמיר בהלכות יום העצמאות. כי זה באמת הפיצוי, אני חוזר, דברי הרב המיטה. אוי ווי, אמרתי יותר מה שראוי לומר. אם יש עוד הערות אז אני אשמח לשמוע. אם אתם רוצים לאכול לפני הצום זה גם בסדר, כן. אפשר להשוות את גישת הנבואה של הגאולה של יחזקאל? גם מה שקרה אחרי חטא העגל. כי גם הטיעונים של משה כלפי הקדוש ברוך הוא שרוצה לכלות את עם ישראל, זה מה יאמרו הגויים, אני לא זוכרת את הציטוט המדויק, ואחר כך גם מאמינים את אוהל מועד, אל מחוץ למחנה. כלומר, הקדושה מתרחקת מהעם. זה מאוד מאוד יפה מה שאתה אומר, זה ממש, אני מאוד מאוד הלך. כי בתפילה של משה, ממש ניכר איך משה אוחז את החבל בכל סוטיו. הוא גם מדבר על ברית אבות, הוא גם מדבר על חילול השם, הוא ממש, ובסוף, בתוך הנביאים, כאילו כל הבליל הזה, כל אחד תופס ערוץ אחר. אבל באמת את צודקת מאוד,
שגם אחרי חטא העגל יש סכנה לבניית המשכן. זה מה שהשם אומר, לא אעלה בקרבכם. אם אעלה בקרבכם, נכון, אני אכעס. מה שעומד שם על הפרק זה שאולי לא יהיה משכן, אולי לא, השם לא ידלך בתוכנו. וגם משה עצמו נוטה את האוהל שלו מחוץ למחנה, יש מין ניקור כזה, מין דיסטנס שכזה. אבל אז מגיע י"ג מידות, מעמד לקראת הצור, ופיוס. עכשיו מה קורה שם? אבל את צודקת שזה אתגר פרשני מאוד קשור לדיון שלנו, אני מזדהה בהחלט. כן. לפי כל מה שתיארת הערב, זה מאוד מאוד מזכיר לי את יציאת מצרים. כל התהליך הזה של ידעו מצרים, וידעתם כי אני השם. האם באמת כאילו לא התקדמנו מעט, או שהתקדמנו וחזרנו למה שהיינו בבקעת מצרים? תשמע, אני לא רוצה, לא בא לי להגיד את המשפט שאני הולך לומר, אבל אני אומר כי אני מרגיש שזה המשפט הכנה, הכן שצריך לומר פה. שלפי יחזקאל, לא, זה יותר מורכב, לפי יחזקאל לא השתנה כלום. זה בדיוק פרק כ'. יחזקאל בא ואומר, גאולת מצרים זה בדיוק מה שהולך לקרות גם עכשיו. אתם ישראל לא שווים לתשובה, איש לסמוך עליכם, ובעל כורחכם תיגענו. אבל בני ובינך, כשקוראים את התורה, התחושה היא לא שישראל במצב כזה נורא מבחינה רוחנית. התורה לא מדווחת על זה באופן יוצא דופן. יש, אני יודע, איש עברי מכה איש עברי מאחר. זה לא נעים, אבל זה לא איך שיחזקאל מתאר את זה. ואז אם קוראים את יחזקאל בהתאמה לפסוקי התורה ביציאת מצרים, אז המצב אפילו יידרדר. כלומר, יחזקאל רואה מול עיניו שהמצב הלאומי הישראלי הוא מצב שאין בו ברית. ישראל לא מצויים בברית עם השם, ואף על פי כן נגאלים. זה משפט שלדעתי לפני 100 שנה אי אפשר היה לומר אותו. שום פרשן לא יכל לעלות לדעתו שמה שהנביא רואה מול עיניו זה שישראל נגאלים למרות שהם מפרי ברית. והיום אנחנו לא מבינים סיטואציה אחרת. יש גאולה גם אם המסע לא היה מסע רוחני. אלא מסע אחר, מסע פוליטי. עכשיו זה באמת, זו תופעה רוחנית תיאולוגית יוצאת דופן, ולכן אמרתי בתחילת דברי, פתאום שווים ליחזקאל בדורנו, והקריאה היא קריאה מרגשת, כי אנחנו פתאום אומרים, וואו, זה מודל אפשרי, נכון? אפשרי שאפילו מתממש נוכח עינינו. כן. שיהיה לכם, לכולכם, פורים שמח, שנזכה לראות בביאת גואל צדק, במהרה בימינו.